זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. שלום גיל ביילין. שלום לך. מה העניינים? וואו, מה יהיה פה היום? אנחנו במשכן הכנסת, קורית באזור שבין משרד ראש הממשלה לבין הזום, כן? ישיבת הממשלה שמתנהלת בזום. כל האקשן קורה בשעה וחצי האחרונה. למעשה, צריך לומר, צרכות בישיבת הממשלה. בדיוק, אקשן זה מילה נחמדה ליד מה שהולך. כן. והזום והזה, את הצרכות שומעים. למעשה, ישיבת הממשלה התכנסה אחרי שבגץ די סוג של דרש מהממשלה לדון במינוי שר משפטים בתוך 48 שעות. אז אכן, ואגב, צריך להגיד לדון, לא להחליט, כלומר, זה החלטת בגץ. כי הוא לא יכול לחייב, אם לא מחליטים על שר משפטים. זה עוד נמתין, כי דיון בגץ מתקיים גם היום ב-5, ויהיה לנו דיווח משם, אז אנחנו נראה לאן זה מתקדם. אבל מה שאנחנו, הדרמה שקורית כרגע, זה שישיבת הממשלה מתכנסת, בני גנץ מעלה את השם שלו למעמדות להיות שר משפטים, ההצעה הזאת נופלת, ואז ראש הממשלה נתניהו מעלה את שמו של אופיר אקוניס, השר אופיר אקוניס, להיות שר משפטים. וההצעה הזאת מתקבלת, ניתן את המספרים, 17 בעד, לא השתתפו 3 שרים, מיכאל ביטון, עומר ינקלביץ' ואיציק שמולי, ו7 שמתנגדים. אגב, הלא משתתפים מאוד מעניין, אולי נדבר על, אחר כך על השמות האלה שנמנעו בהצבעה, ובשורה תחתונה, על פניו, לפי ההצבעה, השם של אופיר אקוניס מתקבל להיות שר משפטים. אבל לפי החוק לא. ואז, אוקיי, לא, ואז, זה עכשיו אני מגיעה לשלב הזה, ואז מגיע היועץ המשפטי לממשלה, יש שיגידו השליט, הכל יכול, אולי אני אגיד, אתה תחלוק יש עליי. יש שתגיד. יש שתגיד. ואומר מנדלבליט, לא יקום ולא יהיה, זה בניגוד לחוק יסוד, ואפילו צורח שם בישיבת הממשלה, זה הדיווחים שמתקבלים, ואפילו אומר לממשלה, הכל יעבור לעליון. לא במילים האלה, אבל זה המסר. אני אגיע עם זה לעליון, כלומר, סוג של, לא יודעת אם איום, אבל מרגיש לי כמו... אני לא הולך... איום, יש חוק, יש חוקי יסוד, וצריך ללכת לפיהם, לכבד אותם. תכף נדבר על חוק יסוד, כי יוסי פוקסיטנו, אז נדבר על חוק יסוד, אבל מרגיש לי שהוא אומר, אני הולך להלשין עליכם, אני הולך להלשין עליכם לשופטי העליון. תן לי תובנה שלך, נעבור ליוסי ו... לא, גם לגנוב אסור, זאת אומרת, מלא דברים שאסור לפי החוק. כאילו זה בסדר לעשות, הנושא זה העניין הפריטטי, זאת אומרת ממשלה שוויונית, ולכן יש זיקה לכל ראש ממשלה לחלופי ולמכהן, אבל אנחנו כשאנחנו... ואי אפשר לשים, למנות מישהו שהוא לא מהצד שלו. כשאנחנו רוצים להסתכל על החוק היבש, וזה קריטי בעניין הזה, אנחנו צריך לעשות גם עכשיו בדיון הזה הפרדה. בין ההסכם שנחתם, בין גנץ לנתניהו, שהוא הסכם פוליטי, לבין חוק יסוד, הממשלה עם כל הממשלת חליפים וכולי. וזה ההבדל המעניין. נשמע את יוסי, מה הוא אומר לגבי החוק, ואז נדון בזה עוד. שלום יוסי פוקס, הפרשן המשפטי של ערוץ 20. שלום וברכה, יערה וגיל. קדימה, יום בהחלט יוסי, מעניין היום, גם בממשלה, בכנסת ובבגץ עוד מעט. כן, נגיד שב-5 בגץ יקיים דיון, אברהם בלוך נמצא שם הכתב שלנו, ואנחנו נעבור אליו בהמשך, נקבל גם משם דיווח, אבל בוא נתייחס באמת לסיטואציה הנוכחית, לפי החוק, מה אנחנו יודעים ויכולים ככה, אתה יודע, להתרשם ולפרשם. בוא נסביר קודם כל בצורה פשוטה. עצם ההחלטה של בגץ, נקדים, כי זה מה שהוביל ליום הזה, עצם ההחלטה של בגץ לנסות ולחייב את הממשלה להחליט, היא מלכתחילה אקדח ללא כדורים, ומדוע? משום שלכל היותר היא יכולה לחייב לקיים דיון, ואכן התקיים דיון. ובוא נאמר שהדיון היה מסתיים אחרי שההצעה למנות את גנץ לשר המשפטים הייתה נופלת, ולא הייתה עולה הצעה נוספת. הרי הממשלה קיימה את החלטת בגץ, והיות והממשלה הפריטטית הזאת לא מסכימה על שום דבר, ממילא לא מונה שר המשפטים, ואז לא ברור בכלל מה בגץ ניסה להשיג בהחלטה הזאת. זה פשוט ממש החלטה מעולם שלא ברור. זו הערה ראשונה. הערה שנייה, אכן, בצדק אמר גיל, בממשלה פריטטית, השרים הם בזיקה או לראש הממשלה או לראש הממשלה החלופי, ולכן במקרה כזה, כשהמינוי הוא מינוי במקום שר משפטים שהיה שייך לצד של גנץ, ההצעה מי ימונה? צריך להעלות הצעה, מישהו מעלה הצעה למינוי. ההצעה צריכה הייתה לבוא מבני גנץ, כמו שהוא בהתחלה הציע את עצמו, וההצעה לא אושרה. ואכן, לפי הסעיף ברור בחוק יסוד הממשלה, הצד של נתניהו לצורך העניין, היות והשר שהתפטר לא בזיקה אליו,
לא יכול להגיש את ההצעה למנות שר אחר. יחד עם זאת, צריך להבין את הפלונטר שנוצר פה. מצד אחד אומר היועץ המשפטי לממשלה, חייבים למנות שר עד השעה אחת. אני שמעתי ציטוט ממנו, עד השעה אחת. הצעה למנות את גנץ לא עוברת. ולכן החוק כמובן, חוק היסוד שותק לגבי מה קורה שצד אחד מנסה למנות הצד עם הזיקה השר, והוא לא מצליח, האם הצד השני יכול למנות. אבל את הפלונטר הזה אי אפשר לפתור. זה חוזר למה שאני אומר, שלא היועץ ולא בגץ לא יכול לפתור פלונטר, שהמקור שלו הוא חוסר הסכמה פוליטית. זה דבר okay. שלא ניתן לפתור. ואני אולי אוסיף עוד הערה אחת. כן. לא מצאנו בחוק יסוד הממשלה, חוץ מתפקיד ראש ממשלה או ממלא מקומו, שבכל זמן נתון, 24/7, גם שהוא נוסע לחול, לא יכול להיות רגע אחד שאין ראש ממשלה מכהן, לגבי כל שר אחר, זה המצאה של בגץ ושל מנדלבליט, שאי אפשר להמתין לכינונה של ממשלה, כמו שתמיד נעשה, על מנת למנות שר משפטים, ואם היו כמה תקופה בלי, אז עוד שבוע, שבועיים, זה לא משנה דבר, כשברור שהמטרה של גנץ ושל מנדלבליט, זה להמשיך ולוודא שמי שיהיה שר המשפטים זה גנץ, שרוצה לשמור על המערכת בכפפות של משי ולא לעשות שום שינוי. אוקיי, אבל אני חייבת ככה, אני מסתכלת על חוק היסוד, ודיברנו על זה לפני השידור, חוק היסוד הממשלה, לפי התיקון שלו בהקשר של החילופים, מדבר על כך שהמינוי יעשה בהתאם לזיקת השר האמור, כלומר זיקה, כלומר תתקן אותי אם אני טועה, השתייכות לפי הגוש או לפי הפריטטיות. נכון. אם תקריא את סעיף 43 ד' שמדבר ספציפית על שר שהתפטר, וכשרוצים למנות במקומו, תראי שהסעיף בעצם בנה אותו בצורה מאוזנת. ראש הממשלה החלופי או שר אחר, לפי הצעת ראש הממשלה החלופי, כשברור שבסוף כתוב הכל בהתאם לזיקה. ולכן אמרתי שההצעה יכולה היא באמת הייתה לבוא רק מהצד של גנץ. זה נכון. יוסי, אז מה בעצם גובר? העניין הפוליטי או העניין המשפטי במקרה כזה? לא הבנתי את השאלה שלך. הרי פתחתי ואמרתי שהעניין המשפטי הממשלה הצביעה ולא אישרה את ההצעה של גנץ. אז אני אשאל אותך, אין עכשיו הממשלה לא יכולה למנות שר משפטים כי אין רוב למינוי שר משפטים מהצד של הזיקה של גנץ. מה אתה מציע לעשות? אז אוקיי, אז ראש הממשלה הציע את אקוניס ובהצבעה זה יתקבל, אבל זה לא על דעת בית המשפט. זה לא לפי חוקי היסוד. ולכן השאלה אם הנושא הפוליטי גובר על חוקי היסוד. אתה עוד פעם שואל שאלה שהיא בסדר, לגיטימית. לשם אתה נמצא בשביל לשאול שאלות, אבל הבעיה היא לא זו. אני חוזר ואומר, אין אפשרות לכפות על ממשלה את זהות שר שימונה. הדבר היחיד שבגץ, גם זה הוא מזמן חצה את כל הגבולות המוכרים של האקטיביזם, אבל כפי שאמרתי, במקרה הזה זה היה אבסורד, כי גם בגץ יודע שאם לא יושג רוב בממשלה, ואני מזכיר, לא הושג, הצביעו על מינויו של גנץ לשר המשפטים, ולא היה רוב. ולכן יש שתי חלופות. שתיהן, לא רואה איך באף אחד מהם מתקיים, אחד אין שר המשפטים, והשנייה, הוגשה הצעה על ידי ראש הממשלה ולא על ידי ראש הממשלה החליפי. אז תגיד לי אתה, אני לא רואה את המצב, אני לא רואה את רצון בגץ מתקיים באף אחת מהחלופות. יוסי, בעצם הכעס של מנדלבליט זה על עצם קיום ההצבעה. כלומר, לא על העניין של... כלומר, הוא אומר, לא הבאתם שר מוסכם. וגם גנץ מעלה את הטענה הזאת, הבאתם שר לא מוסכם, השם של אקוניס עלה לא בהסכמה, ואז ראש הממשלה עונה לו. ואז ראש הממשלה עונה לו. אבל רגע, אני רק אשלים כדי שהצופים תהיה להם תמונה מלאה. ראש הממשלה עונה לבני גנץ, אבל גם השם שלך לא היה מוסכם עלינו, ובכל זאת העלית אותו להצבעה. עכשיו תיקח אותי לדיון הזה מבחינת החוק, מה הוא אומר? אז אני עוד פעם, להבנתי, כי אני ניזון, כפי שאתם מבינים כרגע, אני את החוק מכיר על בוריו, אבל אני ניזון מהתקשורת. וראיתי כמה דיווחים שונים, מה היה הנימוק של מנדלבליט לאי חוקיות לשיטתו בהצבעה. ולכן אני אומר עוד פעם, ממה שאני מבין, מהמציאות שקרתה היום בישיבת ממשלה, אל מול חוק יסוד, המציע
של אקוניס, אחרי שההצעה למנות את גנץ נפלה, המציע של אקוניס לא היה גנץ, או לא היה מישהו מהממשלה, מהצד של ראש הממשלה החלופי, אלא ראש הממשלה. לפי הסעיף, הדבר הזה הוא בעיות ואין לו זיקה לשר שהתפטר, הוא לא יכול להציע את מי ימונה. אני רק אומר, השורה התחתונה היא שצריך לחזור לבגץ, את מה שהבגץ היה צריך להבין לבד. היה צריך להבין לבד שהוא נתן את אותה החלטה אבסורדית, שאם אין הסכמה, לא ימונה שר. שבו בנפשכם שבגץ היה אומר, טוב, אני אחליט, אתם לא מצליחים להחליט, אני ממנה את גנץ לשר המשפטים. היה אפשר באותו רגע לסגור את הממשלה ואת הכנסת ולהפוך את הרשות השופטת לשלוש הרשויות ביחד, ובזה לגמור את העניין. בעצם מה שאתה מצפה מבגץ כרגע לומר, הרי למעשה לפי חוק היסוד, השר עם הזיקה צריך, זאת אומרת, ראש הממשלה החליפי עם הזיקה צריך להציע עוד ועוד שמות. בוא ניתן תרחיש שבני גנץ מציע את כל השמות שהוא רוצה להציע וכולם נופלות בהצבעות, זה תרחיש מאוד הגיוני, אפשר לקצר תהליכים. חוזרים לבגץ ואומרים לו, תראו, ראש הממשלה עם הזה, ראש הממשלה החליפי עם הזיקה, הציע את כל השמות וכולם נפלו. אז כרגע או שראש הממשלה נתניהו ממנה את השר אקוניס שעבר בהצבעה, או שאנחנו לא נמלא שר משפטים. זה בעצם ה... אני חושבת, זו... לא, יערה, את מדייקת, ואני... את מדייקת, ולכן פתחתי ואמרתי שההחלטה עצמה של בגץ, שכתבה 48 שעות, הייתה החלטה אבסורדית, משום שבהיעדר הסכמה כל אחד הבין שאי אפשר גם לקיים את חוק יסוד הממשלה וגם למנות שר משפטים. ואני לא מבין מה הייתה הבעיה, כפי שאמרתי, בתוך שבוע שבועיים הרי תקום פה ממשלה כזו או אחרת, וכפי שכל השרים שמתמנים בכל ממשלה יש להם זיקה פוליטית, והסיבה שהם מונו זה סיבה פוליטית, ולכן זה ברור שיתמנה שר משפטים כמו שיתמנו שרים אחרים, אין מה לעשות. אז אולי שר המשפטים הוא לא תפקיד כל כך חשוב, אולי אפשר לוותר עליו? לא, באמת לפי חוק יסוד הממשלה הוא ודאי תפקיד חשוב, אין שום הבדל משפטי, חוקתי או חוקי בין שר ביטחון, חוץ, משפטי, מועצר או שר לאיכות הסביבה לידיעה כללית. לכן אמרתי, ואני עוסק בזה מעל 20 שנה, שהדבר היחיד בחוק יסוד הממשלה שמחייב 24/7 בלי הפסקה של רגע אחד נתון, זה ראש ממשלה או ממלא מקום ראש ממשלה. זה הכל. אפשר לחיות עוד יוסיפוק. שבוע שבועיים בלי שר משפטים, אף אחד לא ימות. מבטיח לך. עורך דין יוסי פוקס, תודה רבה על הדברים האלה. תודה, תודה. בבקשה. טוב, רק נגיד, מנדלבליט אומר, צועק על נתניהו, זה הדיווחים שיוצאים, כן? שלא תחשבו לרגע שההצבעה לקוניס תעבור. זה מנדלבליט. יש פה באמת הפרה של חוק יסוד, זה לא משחק ילדים. אני לא יודעת אם זה הפרה של חוק... זה אפילו לא חוק שכבר התרגלנו לו שמפרים חוקים. שוב, שמענו את הסיפור עם הזיקה, עוד פעם נחזור, יוסי מדבר על הזיקה שחייבת להיות בעת המינוי. אבל בעניין של ההפרה, אז מה בגץ רוצה שהם יעשו? כלומר, אין אז הסכמה. אז יכול להיות שבמנהל נורמלי הולכים לבגץ, אומרים לו, תקשיב, לא הצלחנו, ואז בגץ יכול להורות לצד הפוליטי לפתור את זה. אבל כרגע, כשהחלטת בגץ היא כן גם לפתור את זה, וגם הנורמות זה לא לעבור על חוקי יסוד, זה גם החוק לא לעבור על חוקי יסוד, אני חושב שיש פה בעיה התנהגותית. עכשיו... את יודעת מה? זה בעיה התנהגותית קודם כל. לא, אבל עכשיו, וזה נתון לפרשנות העניין הזה, כי... בפריטטיות נתניהו אומר, גם המועמד של גנץ לא היה מוסכם. זאת אומרת, גם אתם הבאתם מועמד שלא מוסכם עלינו, העליתם אותו להצבעה, אז גם אנחנו מעלים. הוא לא צריך שזה יהיה מוסכם עליו. הם יכולים, כמו שאמרת קודם, זה מדויק, להעלות את כל השמות מהצד הלא ביבי, ואז אם באמת אין הסכמה על אף אחד ואף אחד לא מקבל רוב, אז הולכים לבגץ. אומרים, אדוני בגץ, אנשי בגץ, בואו, שופטי בגץ, תגידו מה לעשות. למרות שבתפיסה שלי, עצם זה שבגץ מתערב, זה הזיה מוחלטת בעניין ממשלה. אבל דני זקן איתנו, הכתב פוליטי של גלובס, אז בוא נשמע גם תובנה שלא בעניין ועוד עניינים פוליטיים. שלום דני. אהלן. טוב, אתה רוצה קודם כל להתחיל עם עניין המינוי של השר אקוניס? אולי לברך את השר אקוניס, שר המשפטים החדש. שר משפטים שנבחר ככה. כן. אני לא בטוח שאקוניס עצמו היה מתלהב מהעניין הזה, הוא הרי שם שהוא עלה אולי כאחד מהשרים שנחשבים מקובלים בממשלה, גם על הצד השני, אבל היה ברור שבעצם גם בהצבעה הזאת יהיה התנגדות, ולכן כנראה שבסופו של דבר חוקית, בדרך זו או אחרת זה באמת הצבעה שלא תאושר,
אני לא יודע מה הולך לקרות בשלב הבא, בחמש כאמור תתכנס בגץ. נקודה מעניינת שאלה שר אוחנה בדיון הייתה, שההסכם על הפריטטיות כבר לא תקף בעצם, כי הוא תקף רק לגבי הכנסת ה-23, והסיפור לכן לא רלוונטי לעכשיו. אני לא בטוח שזה נכון, כי מדובר בממשלה הנוכחית שהיא עדיין קיימת על בסיס אותו הסכם, אז יכול להיות שדווקא בעניין הזה היה צריך לעשות איזשהו... אבל דני, אני חייבת לומר לך בעניין הזה, שהסכם קואליציוני או הסכם פוליטי בין שתי מפלגות, הוא לא הסכם משפטי, כלומר, אפשר להתייחס לחוק, ודנו עכשיו ארוכות בחוק, עם הזיקה לשר וכו', אבל אי אפשר שבגץ והיועץ המשפטי לממשלה יתערבו בהסכם פוליטי שנחתם בין שני אנשים או בין שתי מפלגות. זה... נכון, זה, אבל חוק זה היסוד כבר... שונה להזכיר לך בשביל הממשלה הפריטטית. נכון. על בסיס זה בעצם מנדלבליט פועל, ונתניהו מצידו צודק בהיבט הזה כשהוא אומר שזה לא מוסכם וזה לא מוסכם, מעלו מועמד והוא לא מוסכם על צד אחד, והמועמד שלו גם הוא לא מוסכם. לכן בסופו של דבר זה היה סוג של פרסה שאני חושב שלא כיבדה את הממשלה עצמה, לא היה צריך להגיע לקטע הזה של הצבעה, אלא עד שתהיה הסכמה, בזה אני מסכים עם עורך דין יוסי שדיבר. תגיד, יועץ המשפטי, התגובות שלו, הצעקות שלו, ההתנהלות שלו, זה לא פרסה בעיניך? לגמרי כן. לגמרי כן, אפשר להצדיק את הדברים בכך שהוא רואה בזה שראש ממשלה מצר את צעדה ולא מאפשר לו לתת את חוות דעתו המקצועית. מצד שני, הוא הופך להיות סוג של חלק במאבק הפוליטי. וזה דבר שיועצים משפטיים קודמים נזהרו זהירות מופלגת שלא להיכנס לעניין הזה, נשאר איפשהו בהיבט של פרשני החוקה ופרשני החוקים, לרבות חוקי היסוד. כאן בהקשר הזה אי אפשר להתעלם שיש אימות בכמעט כל ישיבת ממשלה בין נתניהו לבין מנדלבליט או בין שרי הליכוד לבין מנדלבליט, והוא בהיבט הזה לא מצליח להתאפק, והדרך שבה ומהדיווחים שאני שמעתי היו שם התפרצויות ברמת קול ובאמירות, איך נגיד את זה, לא מכובדות, הדרך הזו היא לא דרך שמסייעת לאמינותה ולתדמיתה של מערכת המשפט. בלי ספק, אני בטוח שגם הוא אגב מתחרט על העניין הזה. אבל אני חושב אני חייבת, אני חייבת להגיד לך שאני עוד לא ממש, בוא נגיד ככה, לא מספיק התעמקתי, כן קראתי את הסעיף הרלוונטי בחוק היסוד, וכן דיברנו עכשיו עם עורך דין יוסי פוקס, אבל לא מספיק התעמקתי בפרטים כדי לקבל החלטה בראייה שלי, כן? כמובן שהדעה שלי לא רלוונטית לשום דבר, אבל לקבל ככה, לגבש איזושהי תובנה לגבי מה שקרה כאן, אבל ההתנהלות של מנדלבליט ועצם המעורבות של בגץ בכל הסיפור הזה, מעבר לכך שהם תוכבים את ידיהם למשחק הפוליטי ומנסים להתערב במשחק הפוליטי עם האופן המשברי שהם יודעים שעכשיו מדינת ישראל מתנהלת ועם הפריטטיות שהיא גם ככה מאוד קשה, זה באמת, כפי שאומר, פוגע בתדמית, אבל מעבר להכל, עוד יותר מסבך את מדינת ישראל ואת הפוליטיקה של מדינת ישראל שגם ככה סבוכה. כן, זאת אומרת, במידה רבה אני מסכים למה שאת אומרת, אבל מצד שני, אני לא בטוח שמנדלבליט יכול לתת את הפתרון לתסבוכת הפוליטית הזו, רק הפוליטיקה עצמה תוכל. ההחלטה של אסתר חיות, נשיאת בית המשפט העליון, לאפשר דחייה ביומיים, לתת להם לנסות לפתור את זה בעצמם, מידע על זה, בגץ, כמו במקרים רבים אחרים, לא כל כך רוצה לטפל בתפוחי אדמה הלוהטים האלה שמגיעים לפתחו. נו, אז שיתנו לפוליטיקאים להסתדר לבד, דני, אז שיתנו לפוליטיקאים להסתדר, כן. אבל בגץ לא מחליט לבד במה לדון, זאת אומרת, אני חולקת עליך בעניין הזה. בגץ לא קם בבוקר ואומר, עכשיו היום אנחנו דנים בזה, היום אנחנו דנים בזה, זה פניות של בגץ. בגץ הרחיב את זכות העמידה לרמות לא פרופורציונלית בכלל. אבל עדיין את צריכה לפנות לבגץ בשביל להפעיל אותו. הוא לא יכול לפעול לבד. יש זכות העמידה, בגץ יכול לדחות את העתירה על הסף ולהגיד, אנחנו לא דנים בעניין הזה, זה לא לנו. זה משהו אחר. אבל דני, אבל תפנה שאלה לדני, כן. אני לא בטוח שזה נכון במקרה הזה של דחיית עתירות על הסף בהקשר הזה כדי לתת את ההיבט, בגלל ההשלכות המעשיות שיש להיבט הזה שאין שר משפטים. אלו חלק מההשלכות האלה גם בעניין העצורים, בעניינים אחרים. אני בטוח שאפשר למצוא גם להם פתרונות. הנקודה היא שהמערכת הפוליטית נמצאת במצב כזה כעת, ולא בטוח שהוא יסתיים בתוך שבוע עם תום המנדט של נתניהו או בתוך
יותר מזה עם המנדט השני, והסיבה שבגץ כאן מתערב בהקשר הזה, לפחות הצידוק שהם מעלים, זה ההשלכות המעשיות על כל מערכת המשפט, בגלל היעדר שר משפטים מכהן. אפשר להתווכח אם כן או לא הוא צריך, אבל זו הסיבה שהם לפחות מציגים. אני חושב אבל שההשלכות הפוליטיות של מה שהיה בישיבת הממשלה הן חשובות. להזכיר שלפני כמה ימים פורסם את הפנייה, פורסמה הפנייה של נתניהו לגנץ לכהן ראשון למשך שנה, ופרסמנו היום בגלובס שירית אביטן כהן ואני לגבי הגוש, בתוך הגוש, גוש השינוי, סער, בנט וגנץ, שמנהלים סוג של מסע ומתן עם פחות או יותר עם שני הצדדים. אני חושב שישיבת הממשלה פגמה בסיכויים של נתניהו להגיע לפשרה עם הגוש הזה, פשרה שאומרת שהם, מישהו מהם, כנראה גנץ, יהיה הראשון במהלכים הפוליטיים, ובראשות הממשלה כמובן, ורק אחר כך נתניהו, זה פגע בזה במידה לא מעטה, ולא נשארו הרבה ימים כדי להגיע להסכמה בהיבט הזה, ואני יודע שזה הכיוון שאליו מנסה ראש הממשלה והליכוד, מנסים להגיע אליו לפני תום המנדט שבידיו. אז יש מישהו ראשון ככה שנראה באופק? שיהיה ראש הממשלה ראשון ב... כן, אבל אנחנו ראינו ש... כן, אבל נתניהו הלך רחוק מדי כנראה בשעה האחרונה. זהו, אז אומר מי שאומר, אתה לא רוצה אותו כשר משפטים, איך אתה מציע לו להיות ראש ממשלה? אבל ההצעה היא לגנץ, מדובר על הוויכוח ביניהם הוא על התקופה, כלומר, כמה זמן נתניהו יעדר מכס ראש הממשלה, כאשר הצד השני הוא מדבר על כך שזה יהיה עד סוף המשפט שלו, עד הזיכוי שלו, כי אם לא יהיה זיכוי אז הוא לא יוכל לחזור, ובעוד נתניהו מדבר על שנה בלבד, לא יודע אם הצליחו להגיע לפשרה, אם זה יהיה פריטטי או לא פריטטי, כי מספר חברי הכנסת של הגוש הזה הוא לא מספיק גדול כדי להיות פריטטי, ועוד ויכוחים אחרים. בכל מקרה זו הייתה הצעה שנמצאה עד ישיבת הממשלה הכי מתקדמת נקרא לזה, אבל כרגע אחרי ישיבת הממשלה אני לא יודע כמה היא תחזיק. ובוא נשאל את זה ככה, באמת עם כל ההצעות שנזרקות לאוויר בימים האחרונים, כולל הצעה לשר דרעי, כולל... בעצם, אני חושבת שכמעט כל מי שיש... יש ביד שתיים הודעה, שמעתי. לא, אני חייבת להגיד לכם, בתובנה שלי הפוליטית בעניין הזה, ברגע שנפתלי בנט בא עם שבעה מנדטים ואומר, אני יכול להיות ראש ממשלה, אומר בעצם נתניהו, רגע, כן, דני. אמרתי, כל אחד יכול, אם זה כך. כל אחד יכול, אם בנט יכול, אז דרעי יכול, וגנץ... אני חושבת שבעניין הזה יש שכל בדבר. אז למה אף אחד לא מוכן להיות ראש ממשלה בשנה הראשונה הזאת? זה גם אנשים של נתניהו. דרעי, למשל, יריב לוין, גם הם לא סומכים עליו? על המשך, על משך הזמן. קודם כל, וחשוב מאוד להגיד את זה, נתניהו פה עשה ויתור גדול של, אני לא הייתי בטוח, או שהוא הפתיע גם אותי, של ויתור על הכהונה, על זמן הכהונה הראשון בתוך העסק הזה. הוא מדבר עכשיו על שנה, שזה אומר שהוא יוצא מכס ראש הממשלה, לא מבלפור, כי מדובר על פריטטיות, כנראה, ככה לפחות הם דורשים, אבל זה הרעיון, שהוא יצא משם, וזו הייתה קצת הפתעה. אם הוא עשה את זה, יכול להיות שיהיה מוכן ללכת עוד מעט קדימה, אולי עוד שנה, לשנה וחצי, אולי אפילו לשנתיים, ואז אולי עשויה להיות פשרה. אבל אני אומר שוב, מה שקרה היום בממשלה מרחיק את זה, ולגבי שמות אחרים לראשות הממשלה, דרעי הוא עלה כעוד שם שעלה רק כניסיון להביא לאיזושהי פשרה, אולי כשם מקובל, אבל הוא נדחה די מהר על הסף. לבנט עצמו, ראש הממשלה נתניהו מתנגד, ואגב גם אחרים בגוש הימין, כי זה מדובר בעצם פתיחת מהלך הירושה, שיעניק לבנט נקודות אם הוא יהיה ראש ממשלה. ולכן שטייניץ לא קיבל הצעה כזאת? חברים, אני חייבת לקטוע את הדיון המעניין שלכם ולהגיד לכם שאני מרגישה שאנחנו... לא, אנחנו לא בלופ. לא יהיה שטייניץ, לא יהיה לוין, לא יהיה בנט, לא. ולא דרעי, ולא שר. ספוילר. סליחה שאני... זאת אומרת, זה לא. זה פשוט לא. אני מסכים. אוקיי. פשוט נתניהו לא... יש פה איזשהו מהמהלכים שהוא יוצר וכולי. דני, תכף אני אקריא כמה תגובות מערכת הפוליטית, כי אני חושבת שזה משמעותי בעניין של מינוי השר אקוניס, אם המינוי הזה באמת ימשיך הלאה, אבל... אני חייבת לומר משהו, התחושה היא ששר, לא משנה מה, שנאתו לנתניהו מנווטת אותו, האמירה הזאת יישב לצידו, יישב לידו, יישב מתחתיו, יישב מעליו, פשוט לא יקרה הסיפור עם שר.
כי את אומרת למה? כי סער לא יהיה מוכן. כי בתחושה שלי ובהבנה הפוליטית שלי ובשיחות מהעבר עם גדעון סער, כי מהתקופה האחרונה אין, אני פשוט מרגישה שסינתו מנווטת אותו יותר מהכל. כלומר, לא, בשום תרחיש הוא לא ירד מהעץ הזה, הוא מבחינתו מטרת העל היא להפיל את ראש הממשלה נתניהו. תשמעי, אני אמצא לא מעט שנים בשדה הפוליטי, המילה שנאה היא מילה שהיא קיימת, יש שנאות לא מעטות, אבל אני חושב שהיא פחות עומדת מאחורי החלטות פוליטיות, ואני חושב שזה נכון גם במקרה הזה. ההחלטה הפוליטית של גדעון סער בהקשר הזה, שיש לה בסיס אידיאולוגי מסוים, יש לה בסיס פוליטי גדול יותר, הערכה שלו היא שמבחוץ יוכל היה יותר להיאבק על רשות הממשלה אחרי נתניהו, ויש לזה עוד נימוקים. אני חושב שהאמירות שהוא אמר במהלך מערכת הבחירות פשוט לא מאפשרות לו לסגת לאחור בצורה כזו דרמטית ולהיות באמת בממשלה שנתניהו בראשה, ולכן מה שאת אומרת יקרה, אבל אני לא בטוח ששנאה היא המילה הנכונה להגיד אותה כאן בהקשר טוב, הזה. טוב, אז אני חולקת עליך, אני חושבת שהשנאה היא גדולה, האיבה היא גדולה, ואני חושבת שמעבר לפוליטיקה יש המון אישי, והאישי מנהל במקרים מסוימים הרבה. אני חושבת שאם גדעון סער, המדינה הייתה חשובה לו, והוא היה רואה מסביב את המצב הביטחוני, המצב המדיני וכו', אז הוא כן היה נכנס לממשלה. ואני מסתכלת על זה שזה לא עניין פוליטי, זה עניין אישי לחלוטין. לא נראה לי שזה פה סיפור, כפי שאומרים בשמאל, כתב אישום וכו', אלא עניין אישי, אבל זו תפיסתי וראייתי. עוד משהו או שניפרד מדי? לא, כמובן שתפיסתי וראייתי הם הפוכות, ובאמת כן. אם חשובה לו המדינה, אז שלא יעמוד בראשה אדם עם כתב אישום עם שלושה סיכים חמורים. כן, בסדר, טוב, בכל זאת דמוקרטיה. דני זקן, כתב הפוליטי של גלובס, תודה. תודה לכם. תודה. טוב, נקריא קצת תגובות במערכת הפוליטית. שר אומר, הסגה סביב אי, בסוגריים אי, מינוי שר המשפטים שהגיע לשיאה עכשיו בישיבת הממשלה, זוהי עדות נוספת לצורך חיוני בהחלפת השלטון. כפי שאמרתי על גדעון סער, אני לא רואה מצב שהוא יושב עם נתניהו בשום קונסטלציה. בצלאל סמוטריץ', יושב ראש הציונות הדתית, כותב בטוויטר, אדוני היועץ המשפטי אביחי, אל תדאג, קצת סבלנות, אוטוטו נפתלי ואילת מקימים את ממשלת השינוי ואתה תחזור להיות ראש הממשלה. כהלצה על החבירה של אולי שזו הדעה ש של חלקים בימין, שיש איזושהי הסכמות בין המנדלבליט לילד שקל ונפתלי בנט עוד מימים ימימה. מנדלבליט, לא המנדלבליט. מנדלבליט, כן. אמרתי המנדלבליט? כן. אוי. שמעתי יותר מדי תוכנית מסוימת. לא, האמת שבכלל לא. אני אבל רוצה גם להקריא את התגובה של יושב ראש ימין נפתלי בנט, כי היא קריטית בעיניי וחשובה. מדינת ישראל מתקרבת לסף תהום של אנרכיה, אין לנו מדינה אחרת. אני קורא לכולם להבין את גודל הרגע, להתעשת ולגלות אחריות לאומית. מדינת ישראל חייבת בדחיפות ממשלה מתפקדת ויציבה. זה נפתלי בנט. בתחושה שלי, איש ימין שמערכת המשפט חשובה לו, לא יכול לשבת על הגדר ולהגיד אנרכיה, אנרכיה, אנרכיה. אדוני, מה דעתך על ההחלטה של היועץ המשפטי לממשלה? נכונה, לא נכונה. מה דעתך על מערכת המשפט? מה דעתך על ההתערבות של בג"ץ בהליך הפוליטי? כל הדברים האלה, ברגע שלא מכניס אותם לתגובה שלו, לתפיסתי, בתור איש ימין שרץ על קמפיין של שינוי במערכת המשפט, לתפיסתי, שערוריה מאוד גדולה של נפתלי בנט. אני מסכים שכל ההתנהלות של בנט היא התנהלות מאוד מאוד מוזרה, כי הוא כל הזמן מנסה לקבל אהבה מכולם, וזה בלתי אפשרי, זה גם פוגע בו, זה פוגע במנהיגות שלו, ואם הוא רוצה להיות ראש ממשלה, ועוד מנקודה נחותה יותר של שבעה מנדטים, קשה מאוד גם לעשות את זה, וגם לא להיות מנהיג ולקבל החלטות. טוב, נקריא תגובה נוספת יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר, דברים שהוא אומר, אנו עדים להתנהלות כוחנית של מנדלבליט, בתאום מלא עם גנץ וכחול לבן, מדהים שהם אפילו לא מנסים להסתיר זאת. הם איבדו כל רסן תוך התעלמות מרצון העם. אני מציע לכל אבירי השלטון להפסיק להם עלינו עם בגץ. מדינת ישראל היא דמוקרטיה שמתנהלת בהתאם לרצון הרוב ולא על פי גחמותיו של היועץ המשפטי. הסיפור הזה, שוב, אמרתי, דיברתי על זה עם דני. אם בגץ לא היה מתערב והיה אומר לפוליטיקאים תחליטו, הוא היה דוחף אותם להחלטה הרבה יותר ממה שהוא דוחף אותם. אבל מישהו פנה לבגץ. שוב, אני שמה גם, את זה בצד. שזה גם, זה צד אחד, הצד השני לא רוצה, בצד, צד אחד כן רוצה. אני שמה את זה בצד, גיל. כי גם אבל ככה הוא עובד, ככה הוא פועל. אז אני שמה את זה בצד ואני תכף אסביר לך למה. אבל בגץ יכול להגיד, אני לא מחליט בעניין הזה. וברגע שהוא אומר את זה, הוא נותן לפוליטיקאים, רק תחשוב על זה, עזוב עכשיו את העניין המשפטי. ברגע שבגץ בא ואומר, אני לא מתערב לכם, אתם פוליטיקאים תסתדרו,
הוא מאפשר להם להסתדר. הוא מאפשר להם להגיע להסכמות ביניהם. הפוליטיקאים תמיד הסתדרו ביניהם. זה, היו התקדשויות, היו נפילות ממשלה, התפזרות כנסת, בסוף הם הסתדרו. ברגע שהיועץ המשפטי לממשלה ובגץ נוקטים עמדה שאין מה לעשות, זה מובהק, הוא דוחק אותם לא להסתדר. זה לא מובהק, אבל צד אחד פונה. זה לא עניין של התערבות, סליחה. אני טעיתי בניסוח. מפעילים את בגץ, מפעילים בנושאים פוליטיים, מפעילים בנושאים מדיניים. אז עכשיו לגבי... ובשביל זה בגץ שם, בשביל לקבל החלטות של הפוליטיקאים קשה. זאת אומרת, הם צריכים לעזור לפוליטיקאים, ואת רואה את זה הפוך. כן, אני לא תופסת את זה שבגץ צריך לעזור לפוליטיקאים, אני תופסת את זה שבגץ הוא גורם שאמור להיות ניטרלי, ויש פוליטיקאים שנבחרו על ידי העם, ואף אחד לא צריך לעזור להם, בטח לא אנשים שנבחרו. אבל הם פונים לעזרה. יופי. עכשיו, מי שפונה לעזרה זה אותם עמותות שצריך להגיד, התנועה לאיכות השלטון, ארגון שאני, לתפיסתי זה ארגון שבאופן עקבי פועל נגד הימין, זו תפיסתי, ובסופו של דבר, בגץ לא חייב, אתה יודע, יש, אמרנו, זכות העמידה, הורחבה בחוסר פרופורציה מדהים בשנים האחרונות, ובגץ דן בכל עתירה. בגץ יכול להגיד, אנחנו בזה לא דנים. זה זכות העמידה, זה הבסיס של זכות העמידה. וברגע שהוא דן בעצם זה שהוא דן בה, הוא מתערב. אגב, כמו הדיון בחוק יסוד הלאום, שחוק יסוד לא אמורים לדון. אוקיי, אבל פונים אליו, זה כמו שאת הולכת לבנק, אז הוא מטפל במה שרצית. הוא יכול לטפל טוב, הוא יכול לטפל רע, הוא יכול לטובתך, הוא יכול לרעתך, אבל אתה הלך לבנק. לבנק אני בוחרת. ביקשת משהו, ביקשת משהו. גם פה, גם פה יש שם, כמו שאת אומרת, עמותות, יש פוליטיקאים שפונים לבגץ. אוקיי. ואז הוא עושה את זה משהו. נמשיך לדון בזה, יש עוד התפתחויות. גם אברהם בלוך נמצא בבית המשפט וידווח לנו בבית המשפט בהמשך. וגם אני רוצה לדבר בהמשך על החברה הערבית ועל מה שקרה אתמול עם מנסור עבאס. מאוד מעניין שהוא הלך עם הליכוד בוועדה המסדרת. מאוד מאוד מעניין. כל זה מיד אחרי הפרסמות. חזרנו, אנחנו רוצים לדבר על מה שקורה בחברה הערבית, בעיקר בפער בין מנסור עבאס ורעם לבין המשותפת. בחברה הערבית, אבל בבניין הזה. גם וגם. נראה לי. משפיע. ג'לאל בנה מצטרף אלינו, יועץ אסטרטגי, וגם, אני חושבת, כותב בישראל היום, נכון? אני לא טועה. ג'לאל איתנו? טוב, אנחנו מתקשים לשמוע אותו, מיד ננסה לחדש קשר. ראינו אתמול את החיבוק שהיה פה. יותר מזה, יותר מזה, כי תראה, אני שאלתי שאלה, מה שהיה קריטית בעיניי. הרי אתמול בוועדה המסדרת, מנסור עבאס רעם הצביעו ביחד עם הליכוד, עם ימינה, עם הציונות הדתית. מה מנסור עבאס קיבל? איתנו ג'לאל בנה? אכן כן. שוב שלום לך, שוב שלום לך. שלום. אז אני רק אסיים את המשפט. בעצם, מנסור עבאס אתמול קיבל בוועדה המסדרת מגוש הימין, מגוש הליכוד, להיות יושב ראש ועדה שעוסקת בחברה הערבית, ולהיות סגן יושב ראש הכנסת. שאלתי את עצמי, הרי זה בדיוק מה שיאיר לפיד הציע לו, זה בדיוק מה שהגוש של לפיד הציע לו. אז למה מנסור עבאס בסוף הלך עם הליכוד? טוב, אנחנו מתקשים קצת לשמוע את ג'לאל בנה, אז אנחנו... חבר'ה, תסדרו לנו את הסאונד, תסדרו הכל, ומיד נעלה אותו. שלום למתן כהנא. בוא תגיד משהו למיקרופון. טוב, בסדר. שלום, שלום. מתן כהנא, חבר הכנסת, עבר פה עכשיו, רק נשתף את הצופים. כן. תראי, נתניהו לא משחרר את מנסור עבאס. הוא לא משחרר. הוא עדיין... אולי מנסור עבאס לא משחרר את נתניהו. גם וגם, נרקם פה איזשהו רומן כבר שנה, אני זוכר שאת דיברת על זה כבר לפני שנה, שקורה פה משהו מעניין ביניהם, את גם ראיינת את מנסור עבאס, אני זוכר ודיברנו על זה אחרי. הרומן שלהם הוא חי וקיים. נתניהו יודע כמה הסיפור בעייתי, כי לא יהיה לו, לא תהיה לו תמיכה, הוא לא ישיג תמיכה של הציונות הדתית כל זמן שהוא אפילו רק נשען על רעם, למרות שרעם אמרו שהם בכל מקרה יצביעו או נגד או בעד הממשלה שתקום, אבל הם לא יימנעו, שזה גם מעניין. עכשיו, אני מקווה שעוד נחדש את הקשר עם ג'לאל, אבל השאלה באמת המרכזית, מה מצביע אתמול, מה מסמל לי בעצם החיבור הזה המחודש בין הליכוד לבין מנסור עבאס? האם זה מראה לנו שיש סיכוי שממשלתו של בנט, שהוא מתכנן להקים, לא תקום בסופו של דבר בגלל מנסור עבאס? כי... בנט חייב, בשביל הקמת הממשלה, לפי הקונסטלציה הנוכחית, יש את בנט, יש את לפיד,
יש את שר, יש את מפלגות השמאל, הוא חייב את אחת הרשימות הערביות, או המשותפת או רעם. האם בסופו של דבר, המשותפת, יש שם איזושהי בעיה מובנית, את חושבת משני הצדדים, ואולי רעם, בסוף הלכו נגד. תראה, רעם עושים דבר נורא נורא מעניין. הם אחרי הרבה שנים שהמשותפת עשו עבודה לא טובה, וראינו את זה גם בתוצאות של הבחירות האחרונות, כי הצביעו בידיים וברגליים, הקהל שלהם הצביע לא לטובתם. מה שאנחנו כן רואים פה, זה שרעם פתאום מבין שהוא יכול עם הכוח שלו לעזור לחברה שהוא מייצג אותה, ופתאום באמת, ברגע שיש כזה רומן עם נתניהו שחיזר אחריו וקירב אותו, אז הוא מקבל תקציבים, הוא מקבל פתאום הכרה בתוכנית שלו נגד אלימות בחברה הערבית, הוא פתאום דואג לקהל שלו, וזה מדהים, כי מה שקרה זה שביבי התקרב לקהל הערבי, ביבי המליך את מנסור אבאס, וקורה ביניהם משהו מאוד מאוד מעניין. אז ראש הממשלה אפשר את זה, זה מה שאומר. מה זה אפשר? הוא יזם את זה, הוא גרם לזה לקרות. יפה, ג'לאל בנה מצטרף לנו על קו הטלפון, כן. שלום, שלום. עכשיו שומעים אותך מעולה. טוב, אז בוא תן לי את התובנה שלך למה שקרה אתמול בוועדה המסדרת. מנסור עבאס תומך בהצעת הליכוד. טוב, זה לא מפתיע, והחיבור הזה כבר לא מפתיע אף אחד ולא מפיל אף אחד מהכיסא. אני חושב שמנסור עבאס, למרות שהוא שבר סכר כאן בהתנהלות הפוליטית שלו, הוא לוקח על עצמו סיכון מאוד מאוד גבוה עם החיבור שלו לליכוד, ובמיוחד לבנימין נתניהו, ראש הממשלה. ובכלל, אני חושב שהקמת ועדה היא טעות נוראית. למה? אני אגיד לך למה. קודם כל, לא מדובר בוועדה שיש לה סמכות כלשהי. ראינו בעבר ועדות פרלמנטריות שקשורות גם לציבור הערבי, איזה חוסר יכולת שלהם להביא את המסקנות שלהם, להוציא את המסקנות שלהם לפועל. הוועדה האחרונה שהייתה קשורה לישירות הן בליכוד והן במנסור עבאס, אותה ועדה מדוברת על מיגור האלימות בחברה הערבית. מה יצא ממנה? כלום, אפס, מאופס. ואני חושב שכאשר אנחנו מדברים דווקא עכשיו, כשאנחנו מדברים על שילוב הציבור הערבי, על הלגיטימיות של הקול הערבי, על מסע ומתן של מפלגה כזו או אחרת, מפלגה ערבית עם הליכוד, ומפלגה אחרת עם הגוש שנקרא גוש השינוי, דווקא עכשיו אסור לבוא ולהגיד אנחנו מקימים ועדה שתטפל בענייני הציבור הערבי. ועדה לענייני היא ועדה שמחזירה אותנו לימי הממשל הצבאי. טוב, אני חייבת לומר, ג'לאל, שאתה מבטא את העמדה שאתמול עיסאווי פריג' השמיע בוועדה, פחות או יותר, כן? לא אחד לאחד, אבל הוא גם אמר, מחזיר את החברה הערבית אחורה וכו' וכו'. אנחנו זוכרים, גם הצגנו את זה אתמול, הנזיפה ללוואליטה מרשימת חמאס. לא ייתכן שהערבים שסמיעים לשילוב במדינה, ופתאום יבואו ויגידו, אנחנו מקימים לכם ועדה פרלמנטרית לענייני ערבים, משרד לענייני ערבים, נושאים שקשורים לערבים. אין נושאים שקשורים רק לחברה הערבית. רגע, לא, אני חייבת לעצור אותך, היה הוועדה הזאת במשך שנים. הרי הוועדה שרעם עמד בה, שמנסור עבאס עמד בראשה רק בקדנציה האחרונה, בעבר גם הייתה קיימת. אז מה השתנה עכשיו? למה עכשיו הטענה הזאת? בואי, אני אשאל שאלה מאוד פשוטה. איזה מנדט יש לוועדה כזו, אם היא הייתה קיימת בעבר? ואם היא הייתה קיימת בעבר, מה בדיוק היא עשתה? מלבד לשבת ולהזמין מומחים כאלה ואחרים, איזה סמכות יש לוועדה כזו? אם אנחנו רוצים לדבר על פתרון בעיות הציבור הערבי, אנחנו צריכים להסתכל על הבעיה הספציפית. אנחנו רוצים לדבר על בעיית האלימות, אז בבקשה, יש לנו את המשרד לביטחון פנים, יש לנו את השב"כ, ויש לנו את משרד החינוך. אבל מה זה שונה מבעבר? אתה לא עונה לי מה זה שונה מבעבר. אני לא חושב ש... קודם כל, אני לא בטוח במה שאת אמרת. לא היו ועדות לענייני ערבים בעבר. הייתה ועדה לחקירת
אחוזם של ייצוג הערבים במשרדי הממשלה השונים, שהגישה את הדוחות שלה ואת ההמלצות שלה. מה זה יצא מכל הוועדה הזו? כלום. אני לא חושב שאת מדייקת שהיו ועדות שקשורות או המהות שלהם ועדות לענייני ערבים בכנסת. אבל כל המשמעות של כנסת ופיקוח פרלמנטרי זה בדיוק הדבר הזה, לטפל בעניינים האלה. אבל אנחנו רוצים טיפול, אנחנו לא רוצים פיקוח. גם ועדת חקירה ממלכתית קמה והגישה את ההמלצות שלה לכל הנושא שקשור בין הציבור הערבי למדינה. מה יצא מזה? כלום. הקימו עוד ועדה כדי ליישם את ההמלצות של הוועדה הקודמת, וועדה כדי ליישם את ההמלצות של הוועדה השנייה. כלום לא ישתנה. מה שהציבור הערבי מצפה לו ומה שהוא רוצה זה שינוי המדיניות אצל מקבלי ההחלטות. וכבר לא משנה אם מקבל ההחלטות הוא שר יהודי או שר ערבי. היינו בעבר בסרט כזה ששרים ערבים היו במשרדי ממשלה, והם טיפלו בנושאים שקשורים גם לציבור הערבי וגם לציבור היהודי. אסור. אז אני רוצה לקחת אותך רגע למקום הפוליטי יותר. אתמול ראינו את החיבוק של מיקי זוהר עם מנסור עבאס. אני רוצה לשאול אותך כמה החיבוק הזה היה חיבוק אמיתי, או שהוא היה רק למצלמות. אני לא חושב שזה חיבוק אמיתי. היה משהו יותר מעניין מהחיבוק הזה. הייתה לחיצת יד מאוד מאוד חמה בין מנסור עבאס לבין השר לביטחון פנים אמיר אוחנה. ועל מה מנסור עבאס הקים את כל הקמפיין שלו בתוך החברה הערבית נגד התנועה הלהט"בית, נגד כל הכרה סליחה, ג'לאל, אבל אני חייבת לחלוק עליך בעניין הזה. מה הקשר? מה, הוא מתנגד לעצם היותו של אדם? לא שאני באה להגן על עבאס, אבל מה, הוא מתנגד לעצם היותו של אדם? מה, אמיר אוחנה זה טייטל של קהילה גאה? הוא שר מקצועי. אני הוא שר מקצועי, ואם כבר הוא רוצה להחרים כשהוא עשה את כל הקמפיין שלו על החרמת הלהט"בים, על האיסור לעבוד איתם, על האיסור בכלל לבוא איתם במגע, בבקשה. מה, הוא לא שולל אותם כבני אדם, הוא יכול אולי לא לאהוב חוקים שרוצים להעביר ולהתנגד לחוק, אבל הוא לא שולל אותם כבני אדם. הוא צריך שיתוף פעולה עם השר אמיר אוחנה, לתייג את השר אמיר אוחנה עכשיו כקהילה גאה ולהגיד איתו לא צריך... זה... תשמע, אני... זה מפתיע אותי בכלל עצם הרעיון. סליחה, לא, לא. שמעת ממני שלא צריך? אני בדיוק מביא את הצד של מנסור עבאס שהתנגד, ואני השבתי לזה שהייתה לחיצת יד יותר חמה עם אמיר אוחנה מאשר עם מיקי זוהר, החיקוק עם מיקי זוהר. אני חושב שכל ההתנהלות של מנסור עבאס היא התנהלות בעייתית מבחינתו. בעייתית מבחינת הציבור הערבי. צריך להבין... יכול להיות שהאמירות האלה שלך פוגעות בחברה הערבית, לא שלך כי אתה לא פוליטיקאי ולא נבחר ציבור, אבל אמירות כאלה כמו שלך פוגעות בחברה הערבית יותר ממה שמנסור עבאס עושה? אני לא חושב, ואני חושב שאת מנסה כאן לקחת את זה לכיוון אחר, ואני חושב... אני לא מנסה, אני שואלת אותך שאלות, אני פשוט, תראה, כל דבר ש... אני חייבת להגיד לך, אני חייבת להגיד לך את העמדת מוצא שלי. אני ראיינתי את מנסור עבאס עוד הרבה לפני הבחירות והרבה לפני שנתניהו הגיע לוועדה שלו לפני כמה חודשים. מדי חודש לעקוב אחרי הפשיעה בחברה הערבית, הוא הגיע לילה אולפן בערוץ 20 או כאן בכנסת, ושאלתי אותו ועקבתי אחרי הנתונים, כי הסוגיה הזאת זה סוגיה ישראלית וחשובה לטיפול. וכשאני מדברת איתך ואני שומעת כל דבר שהוא אומר או עושה, אתה מתנגד באופן עקבי. אז אני חייבת להעלות את השאלה הזאת, אולי האמירות שלך. לא, לא, בוא. ותיקח את זה לאן שאתה רוצה, אני מכבדת אותך ואני נותנת לך להשיב. כן. לא, לא. תגידי לי איך את הצגת את כל מה שאת הצגת ואני מתנגד לכל מה שאת הצגת. אני חושב שאת... מותר לנו להיות חלוקים, אנחנו בני אדם. לא, אני חושב שתפקיד התקשורת זה להיות בצד שהוא נגד. זה בסדר. אני נגד הרשימה המשותפת ונגד המעשים שלהם. אני מספיק נגד, אל תדאג. אני לא חייבת להיות נגד הכל. את יכולה להיות נגד מי שאת רוצה, אבל אני אומר, כי איש תקשורת, התפקיד של איש תקשורת זה להיות נגד. לא, אנחנו לא שומעים אותך. ואני לא מערב כאן בשיא. דעה לבין דעה. זה בסדר גמור, אני נמצא
בתחום הזה לא מעט זמן, רק 25 שנה. מה שאני אומר, שההתנהלות של מנסור עבאס פוגעת בו בסופו של דבר. כי למרות שקשה לקחת ממנו את הקרדיט, הוא שבר סכר בזה שהוא בא ואמר, ועל זה אני כתבתי לא מעט, הוא בא ואמר, אני לא בכיסו של אף אחד, ועל זה באמת מגיע לו קרדיט. אבל לבוא ולהקים ועדה לענייני ערבים בכנסת, זו טעות פטלית. אסור להקים ועדה לענייני. אם כבר אתם רוצים לטפל ככנסת, כממשלה, כקואליציה, בציבור הערבי, בבקשה שכל שרי הממשלה שתקום מחר, כל שרי הממשלה יקימו ועדה בין משרדי שתטפל בנושאי הציבור הערבי, אם זה חינוך, ג'לאל בנה, אני חושבת שהעברת את הדברים, אתה חוזר על מה שאמרת בהתחלה, אני חושבת שהדברים ברורים והעברת אותם, תודה רבה שהיית איתה. תודה רבה. טוב, אנחנו נעבור לראות קצת מליאה, יש עכשיו נאומי בחורה במליאת הכנסת, ממש פה, מעלינו, נעבור לשם. בבית הזה יש הסכמה רחבה על כל הערכים האלה, כקווי היסוד לחוקה של ישראל. וגם נשכחה קצת העובדה שרוב אזרחי ישראל מאמינים בערכים האלה, ואפילו מצפים שאנחנו ננהג לאורם. הערכים האלה שכולנו מסכימים עליהם, הם ערכי מחנה השמאל. הביטו בי, השמאל. איננו נורא, לא מסוכן, לא אכזרי. גם איננו כללה שתרדוף אתכם עד יומכם האחרון. אני גם לא חמוצה, ספרו לכם כל ילדי שנות ה-90, ודאי שלא אנרכיסטית, עורכת דין שומרת חוק אני. אני יהודייה, דמוקרטית, ישראלית ופטריוטית, ומאמינה באותם ערכים שהובילו את כל מנהיגי המדינה מראשית ימיה. מהמקום הזה אני מבקשת לחדש את נדריי שאשמור אמונים למדינת ישראל, כי אין אחרת, כמילותיו היפות של חיים גורי. לחשתי ארץ השממה, והיא ענתה, אני. קרבה אליי כלילת אימים ומסוערת, עד כי נשבעתי לה בחרת סכיני על אבן לבבה, שלא תדאג, שלא אוהב אחרת. אני אחדש את נדריי לכם, סבא וסבתא, שהעזתם לעלות לפלסטינה תחת השלטון הבריטי בדרכים בלתי חוקיות, חרף סיכון חיים ממש וללא פרוטה. למענך, אבא שלי, שנפטר לפני פחות משנה, שאף שלא זכית לראות אותי, השארת לגלעד ורונן ולי נכס של אמונה בחיים, בבני אדם, בהגינות ובדרך הישר, ושהקדשת את חייך לביטחון המדינה. ולמענך, אמא, שתזכי לבריאות ואריכות חיים, בשם הדאגה והחינוך והחום שהענקת, אותם אני אמשיך להעניק הלאה לכל ילדי ישראל. ולכם, משפחות יקרות, אני מבטיחה להמשיך ולשאת בשמכם ובשמם של הילדים את המטרה שמותם לא היה לשווא. ולבסוף, לאהוביי, בן זוגי וראי, גל, ולכם עמרי ואביגיל, אהוביי, ילדיי היקרים, שמלמדים אותי מדי יום את כוחה האינסופי של אהבה וחמלה ורגישות. אני מסתכלת עליכם ועל שאר ילדי ישראל, ואני יודעת שעוד יבואו ימים טובים, וגם עבורכם אני אמשיך להילחם לומר תמיד את האמת, ותמיד במסירות ובנחישות, בשם הציונות והתקווה. ודווקא עכשיו, ולמרות המתח וההסתה והציניות והאדישות, אני נכנסת למשכן הכנסת ביראת קודש, ואני אמשיך לכבד את כל המוסדות המחזיקים אותנו יחד כאומה יהודית. טוב, זאת אפרת רייטן, נאום הבכורה שלה. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה קצרה, ומיד חוזרים. חזרנו, גיל, אסור להגיד אם דיברנו בפרסומות, אבל שמענו משהו מעניין. כן, כן, תהיה. כן, אומרים למליאה, אומרים למליאה. בכך היא מדגימה
את מחויבותה החברתית, ליבה רחב שנמצא במקום הנכון, פועלת לתיקון עולם, לצדק, לריפוי. אפרת נלחמת ונלחמה איתכם ולמענכם, ובכך למען הדורות הבאים, למנוע אסונות כאלה בעתיד ולהציל חיים. אני יודע שהיא עושה זאת גם מעבר לתפקידה כעורכת דין, מתוך תחושת שליחות, כשחקנית נשמה נחושה. הייתי שם ביום של האסון, לצערי, בנחל עצמו. אני גאה בך שנלחמת ונאבקת והשגת תוצאה ראויה, לא גמורה, אבל תוצאה. שם, באירוע הזה, לדעתי, נזרע זרע גדול של מחויבות. טוב, חזרנו, אנחנו קצת מתגברים על בעיות טכניות. חברים, אני שומעת עצמי עכשיו באוזנייה, תתקנו את זה. רק נגיד שדיברנו בהפסקת הפרסומות, וככה, מישהו שמכיר טוב את המערכת המשפטית ואת החוק, לגבי הסוגיה של מינוי השר אקוניס, אומר את הדברים הבאים. מאחר ואין שר משפטים קבוע, ניסנקורן היה שר משפטים, בני גנץ ממלא מקום, כל הסיפור הזה של זיקת השר בחוק היסוד לא רלוונטית. ברגע שאין שר משפטים ורוצים למנות שר קבוע, זה משחק חדש, הוא אומר. זה משחק חדש, הוא אומר, נכון. וראש הממשלה, כך לפי מה שהוא אומר, צודק בעניין הזה, והחוק איתו. תשמעי, זה עניין של החוק. אם החוק איתו, אני קודם כל שמח שהם ביחד במקרה הזה, וזה בסדר גמור עם החוק איתו. מתן פלג, יושב ראש, אם תרצו, שלום. מתן, מה נשמע? שלום לך ולגיל. בסדר, מתן באולפן. בוא נככה. ראיתי בימים היום ואתמול, ראיתי קמפיין חדש שלכם שרץ ברשתות החברתיות. בוא תספר לנו. אז כמו שאת יודעת, אנחנו באים תרצו, בסך הכל אנחנו עמותה. בסוף אנחנו עמותה, אנחנו לא עוסקים במפלגות, אנחנו לא עוסקים בהקמת ממשלות. אם תרצו, מאוד מאוד קפדנית בנושא הזה. אנחנו עוסקים בערכים. אבל כשאנחנו רואים את ראשי מפלגות המחנה הלאומי מתנהגים, סליחה, אבל כמו בגנון, ולא מצליחים למצוא את הדרך להקים ממשלה נורמלית, במקום זה אנחנו רק רואים כאן קונסטלציות ואפשרויות שנשענות על התנועה האסלאמית, או כל מיני מפלגות אנטי-ציוניות, זה דבר שהוא פשוט מטורף. ולכן אנחנו התחלנו, כן, לקדם ברשת קריאה. אנחנו קודם כל קוראים לא רק לראשי מפלגות, אלא גם לפוליטיקאים עצמם, כן, למספר 2 ו-3 ו-4, לקחת אחריות ולהפסיק עם שתיקת הכבשים, מה הם חושבים על זה. לא יכול להיות שאנשים במחנה הלאומי, שבמשך שנים רבות עשו למען המדינה, עשו למען זהותה היהודית והלאומית של מדינת ישראל, לא מוכנים לשבת ביחד, כמו אנשים בוגרים, ולמצוא פתרון. לא יכול, מה הילד שקד אז חושבת באמת? זאת לא שאלה שהציבור ראוי לקבל את התשובה. מה מתן כהנה חושב על זה שניצן הורוביץ חושב שזה בסדר לחקור את החיילים שלנו בהאג? מה זה שתיקת הכבשים הזאת? כן, טוב, אז אני גם על הדרך מתייחסת לפוסט אתמול של איימן עודה, חבר הכנסת, האמירות מאוד קשות. אתם מפרסמים, ראינו עכשיו על המסך, בזמן שדיברת, את הכרזה שפרסמתם, סוג של פוטושופ שאילת שקד מחובקת עם איימן עודה. נכון. והציטוט, הללו יובסו וירושלים תהיה עיר הבירה של פלסטין. אז שוב, האמירה שלכם היא נגד רעיון מסוים, זה חשוב להדגיש לדעתי, נגד רעיון מסוים או נגד פוליטיקאים מסוימים? אז קודם כל זה נגד רעיון מסוים, כן? אנחנו מדברים פה, כמו שגם הדגשתי בהתחלה, אנחנו מדברים פה על אידיאולוגיה, על ראש, על חזון, על זה שיש כאן בינינו התפרקות מוחלטת מערכים, וזה דבר שמישהו צריך לזעוק על הביזיון הזה. ולכן, כאשר אנשים במחנה הלאומי, אנשים מובילים במחנה הלאומי, לא אומרים את מה שהם לדעתנו באמת מרגישים, ועושים איזשהו שיקולים של תפקיד כזה או אחר, זה מטורף. עכשיו, את לקחת את הדוגמה של איימן עודה. אם אתה או את נבחר ציבור שמוביל אותנו להישען על האנשים האלה, זאת פשוט יכולה להיות סכנה למדינת ישראל כמדינה יהודית, כמדינה דמוקרטית, כמדינה נורמלית, מתוקנת, ולכן חייבים לעשות לזה סוף.
לא יכול להיות שבגלל כעסים, אגב, יש לנו גם ביקורת בעין הזה, גם כלפי ראש הממשלה, כי בסוף צריך שניים לטנגו, וצריך לראות איך אפשר לפתור את הבעיות. זה פשוט לא יכול להיות. אז בעצם אתה בא ונותן... אז אתה בעצם בא בקמפיין הזה ואומר שני דברים, או שיהיו בחירות חמישיות, או שנתניהו יזוז, ואז באמת תהיה ממשלת ימין על מלא מלא. זאת המטרה של הקמפיין. מבחינתי גם שאיבט ליברמן יפנה את דרכו, יפנה את מקומו, לעודד פורר, אדם בוגר, שהוא ייכנס לממשלה, אני לא נכנס לזה. אני חושב שהעם הזה צריך לקרוא לבגרות. לא, אבל בריאל פוליטיק, במצב הנוכחי, מי שמפריע לממשלת ימין אמיתית, מלאה, גדולה, שתשרת את האינטרסים של הימין, זה רק נתניהו, כי בגללו בנט לא מצטרף, ליברמן לא מצטרף ושר לא מצטרף. אז זהו, אתה שואל שאלה, גיל, מאוד חשובה. נתניהו כאדם הוא לא מעניין, הוא לא הסיפור. הסיפור הוא שהוא עומד בראש המפלגה הגדולה ביותר במחנה הלאומי. 30 מנדטים בחרו אותו. ולכן גם אם אדם מסוים לא אוהב אותו ברמה האישית, צריך לקבל את תוצאות הבחירות ולראות מה אפשר לעשות ביחד. למחנה הלאומי יש רוב מוחלט בכנסת, אבל בגלל שמנהיגינו מתקוטטים כמו ילדים קטנים, לא מסוגלים להקים ממשלה. אני אומר שוב, שנאה זה דבר אנושי, לא לאהוב אחד את השני זה יכול לקרות, אבל יש גם מדינה לנהל ועם לדאוג לו. ולכן הקריאה פה שלנו היא של כולם. אני לא חושב שאדם כזה או אחר צריך לפנות את מקומו, אם כל מה שצריך זה למצוא דרך לפעול ביחד. זה דבר טוב, כל כך בסיסי. טוב, מתן. מתן, אני רוצה להקריא לך דברים שאומרת ממש עכשיו, ברגעים האחרונים, חברת כנסת פתיסה מרנה, בנאום הבחורה שלה במליאת הכנסת. החברה הערבית הפלסטינית בישראל סובלת מפוסט-טראומה, כזו שמעולם לא טופלה או זכתה להכרה מהדהדת. כמו בכל פוסט-טראומה, אנחנו מופעלים ומופעלות מטריגרים, התקפי חרדה, זעם, פחד, חוסר אמון, בדידות וייאוש. היא מתייחסת, היא אומרת, גם לאחי ואחותי היהודים יש פצעים כואבים לא פחות. 6 מיליון יהודים הושמדו באכזריות, חיילים וחיילות נשלחו לשדות קרב ולא חזרו הביתה. אנשים נרצחו בפיגועים, אזרחים ואזרחיות נפלו קורבנות השנאה. אולי הגיע הזמן שנכיר האחד בטראומה של השנייה, אולי זה הזמן לריפוי, אולי ריפוי ייתן את הכוח להעז, לעשות שלום, שלום אמיץ, לחיות ביחד ערבים ויהודים. אני רואה פה מקריאה ראשונית, זה נשלח אליי עכשיו, למעשה השוואה, סוג של השוואה בין הטרגדיה הנוראית של העם היהודי לבין מה שקורה עם החברה הפלסטינית בארץ ישראל, או החברה הערבית בארץ ישראל, שהיא מגדירה אותה פלסטינית. אמירה אז... כזאת, ושוב אני אומרת, כן, שלך. אז אני שואל אותך, ואנחנו שואלים את נבחרי הציבור, האם אתה, לצורך העניין, נפתלי בנט, מוכן להקים ממשלה עם הדבר הזה? הרי העם היהודי, 6 מיליון אנשים חפים מפשע נרצחו. האם אפשר להשוות את זה לאיזה 700,000 ערבים שברחו מפה במלחמת העצמאות, שהם הביאו אותה על עצמם? זה טירוף מערכות, זה ליקוי מאורות. עכשיו, אני לא לוקח אותה ברצינות, כי השוואה מגוחכת כזאת, אי אפשר לקחת ברצינות. אבל אני שוב, אני מסתכל... לא, מה זה לא לקחת ברצינות? מתן. אני חייבת לומר, אני לא רוצה להכניס אותך לדיון הפוליטי, אבל כמובן שזה בפנים. הממשלה שבנט ושקד מתכוונים להקים, ומתן כהנה וגדעון סער וזאב אלקין ושרן השכל וכל החבורה הזאת, זה עם אבתיסאם מראענה. אי אפשר לקחת את זה. נכון, ולכן הדוגמה שאת נותנת היא מצוינת, רק בעיניי רק מחזקת את הדברים שאנחנו אומרים, ואת הקריאה שלנו. כי כשאדם הוא בתוך לימבו, בתוך ורטיגו, שהוא לא מצליח להבדיל בין שחור ללבן, אור וטוב, אז הוא בבעיה וצריך לקרוא לו בכל הכוח להתעורר. מה שאת מראה כרגע בציטוט שלה, זאת שערוריה שאין כדוגמתה. איך אישה כמו ילד שקד מוכנה לשבת עם הדבר הזה, אפילו לחשוב על זה, זאת שערוריה, אוקיי? עצם הפלירטות הזה, זאת שערוריה שצריך לפסול מכל וכל. שהתבגרו, שעזבו את הכיסאות שלהם, והתנהגו בצורה מכובדת, העם שלנו ראוי שנבחרי הציבור יתנהגו בצורה נורמלית. כמו שאנחנו אומרים. דווקא אני רוצה לשאול אותך שאלה, אולי ככה להקשות עליך קצת. כי אם באמת ראינו בעבר את החיבוק של המחבלים על ידי המפלגות, על ידי מנהיגי המפלגות הערביות וכולי, דווקא אנחנו רואים פה אולי פעם ראשונה באמת איזושהי הכרה, איזושהי הבנה, איזשהו רצון לשנות קדימה. אחורה היה נורא, כמובן שאי אפשר להשוות שום דבר לשואה, כמובן שלא לא משווים סבל לסבל וזה לא כדורגל והמספרים פה זה לא לצורך השוואה. אבל אני רואה פה אולי, ואני שואל אותך, אולי יש פה דווקא הושטת יד פעם ראשונה, ואני רואה את זה דווקא בחיבור בין מנסור עבאס לנתניהו.
או סליחה, בין נתניהו למנסור עבאס. אז שוב, אני חושב שתראה, גם אגב בממשלה היציבה האחרונה, העבירה יותר כספים למגזר הערבי מכל ממשלה אחרת אי פעם. וגם אני חושב שבאמת היום המגזר הערבי נמצא באמת בתוך בעיה מאוד חמורה, אלימות מאוד מאוד קשה, וצריך לעזור להם. ואגב, אני חושב שצריך לבחון באמת כיצד לעבוד יחד עם התנועה האסלאמית, כדי לבדוק את כשותף, לראות איך אפשר לפתור את הבעיות שלהם. אבל לא להישען על כאלו, כזאת מפלגה, ולא להתאמך, כי אז אתה הופך להיות נסחט. אנחנו אפילו היום, לעניות דעתי, גם הטיפול הלקוי של ממשלת ישראל באלימות במזרח ירושלים, היא תוצאה של סוג של חנפנות, סוג של אי-בהירות לגבי העתיד הפוליטי המשותף עם התנועה האסלאמית. זאת סחיטה באיומים, ולכן זה טוב לעבוד איתם. אני גם שמחתי שהם קיבלו את רשות הוועדה של החברה הערבית, אבל לא להתאמך על ידם, כי אז אנחנו נסחט על ידם, והחזון שלהם זה לא מדינת ישראל עם מגן דוד ועם נון של נפש יהודי יהומיה, ולא מדינה יהודית ודמוקרטית, אלא מדינה אסלאמית. זה אנחנו פוסלים מכל וכל. זאת אומרת שאם האופציה היחידה המסתמנת עם ממשלת נתניהו, אם הוא יצליח, שנשענת על הצבעת רע"מ, אז אתה אומר, עזוב, שהשמאלנים ישלטו. אני חושב שאז יצטרכו ללכת אולי לבחירות חמישיות, או ללכת לבחירות חמישיות, או אני לא יודע מה. אגב, אני גם מתמטית, אני עדיין לא רואה איך גוש השמאל מקים פה ממשלה, אבל גם אז הקריאה שלנו אותה קריאה. הקריאה שלנו לראש הממשלה לא להתאמך על ידי רם, היא אותה קריאה למתן כהנה לצורך העניין לנפתלי בנט, לא להישען על רם. וכנה לגבי גדעון סער, שהוא בטון יצוק של הרעיון הלאומי, פשוט בעיניי הוא טועה בשיקולים הקרים שלו מול ראש הממשלה. הם חייבים לפתור את הבעיה. זה גם מה שאנחנו מצפים מהילדים שלנו, להיכנס לכיתה, גם כשלא אוהבים את המורה. צריך למצוא פתרון. הם חייבים להתבגר, זה לא הגיוני. מתן פלק, תודה רבה על הדברים האלה. תודה. נמשיך לעקוב. תודה. והתייחסות שלך אולי לדברים של מרנה? אני באמת רואה פה איזושהי הושטת יד. ושינוי מהעבר, שינוי גדול מהעבר. של מרנה. או שתת יד גם של מרנה. אבל היא משווה בין השואה. עזבי את ההשוואות, אני לא... לא, עזבי, אי אפשר להשוות סבל לסבל, אתה יותר סבלת, אתה פחות סבלת. אני חושבת שאנשים כמו מרנה מחזירים את חברה ישראלית 20-30 שנה אחורה, כמה שאמר עיסאווי פריג' אתמול. זה שערורייה שעצם ההשוואה הזאת נעשית בכנסת ישראל. ומה אני, טוב, לא היו לי ציפיות, אתה מכיר את העמדה שלי. לא, זה לא עניין של ציפיות, זה עניין שיכול להיות אולי באמת פעם ראשונה איזשהו שינוי, איזושהי הליכה משותפת. זה לא הולך לשם גיל, צריך להיות עם עיניים פקוחות, אבל צריך להיות עם עיניים פקוחות. להפך, אני רק עם עיניים פקוחות. מה שאבתיסאם מראענה אומרת לא הולך לכיוון שינוי. להפך. למה? כי אם, עזבי רגע את אבתיסאם, בסדר? לא, דיברתי עליה, אוקיי. אוקיי, אבל אם אני מסתכל, אני רוצה ללכת על מקומות יותר בעייתיים, יותר קשים. אם אני מסתכל על המפלגות הקיצוניות, בלד אני שם בצד. בלד באמת ממשיכים, כמו שאת אומרת, בלד ממשיכים עם הקו שלהם, בלד, אמנם בגץ הכשיר אותם, ואני מקבל את בגץ, כמו שאת יודעת, גם כשזה לא דעתי. גם כשזה לא דעתי. אבל הם שם. אבל המפלגות הערביות האחרות פתאום באות בדרך אחרת. אני חולקת עליך בעניין הזה, אבל נמשיך לדון בזה אחר כך. אברהם בלוך מצטרף אלינו בית המשפט. שלום, אברהם. שלום, יערה, מה שלומך? בלוך, שומע אותנו? כן. בסדר גמור, בוא תן לנו דיווח. הבנתי שהדיון נדחה לשעה 6. אז כן, הדיון בבית המשפט העליון נדחה לשעה 6, אז בית המשפט התכנס וידון בעתירות למינוי שר משפטים. התנועה לאיכות השלטון מבקשת מבית המשפט שיוסיף ויוציא צווים שימנעו את כניסתו של אופיר אקוניס לתפקיד שר המשפטים. כרגע המדינה פשוט מאוד יושבת כאן ממש לידינו ו מסיימת להגיש את הנקודות האחרונות לבית המשפט. על סמך מה הם מבקשים שאקוניס לא יהיה שר משפטים? הם טוענים שהמינוי, כפי שטען גם מנדלבליט, שהמינוי בעצם לא חוקי, מכיוון שהמינוי נעשה בשבירה של הפריטטיות, מכיוון שגנץ לא הסכים להעלאת שמו של אופיר אקוניס
למינוי שר המשפטים, ובסופו של דבר, ברגע שגנץ לא מסכים, הפריטטיות נשברת, אז כביכול, לפי עמדתם, אנחנו נתקלים בסיטואציה שהיא לא חוקית. בליכוד לעומת זאת, טוען השר אוחנה, שהפריטטיות היא רלוונטית לכנסת ה-23, אבל לא לכנסת ה-24. כלומר, לפי מה שאני מבינה ממך, הליכוד עושה הפרדה בין חוק היסוד ששונה, וכמובן שמתייחסים אליו, לבין ההסכם, ההסכם הקואליציוני, או ההסכם בין המפלגות של ליכוד וכחול לבן. כן, בסופו של דבר משרד המשפטים הוא חלק מההסכם הקואליציוני עם כחול לבן, הוא חלק מהגוש של כחול לבן, אבל יכול להיות שבמידה ואכן ייקבע שההסכם הוא רלוונטי רק לכנסת ה-23, אני לא יודע כמה אנחנו נראה פה מינוי של שר משפטים דווקא מגוש כחול לבן, במידה וייקבע שההסכם הוא עדיין תקף ומשרד המשפטים הוא שייך לגוש כחול לבן, המשרד עצמו ולא המינוי שהיה בעבר, כלומר לא זיקת השר, אלא המשרד עצמו הוא זה ששייך לכחול לבן, יכול להיות שאנחנו נראה פה כל מיני פתרונות יצירתיים על ידי בית המשפט העליון, שיכול להיות ויקבע דרכים שבהם ימונה שר משפטים, למרות שבליכוד ככל נראה נסו לבלום את הדברים. טוב, צריך להגיד, שר הביטחון בני גנץ פונה במכתב לבגץ, עמדתי החד משמעית ועמדת גוש כחול לבן שהובעה בישיבת הממשלה היא כי יש למנות שר משפטים באופן מיידי ללא דחיות. נתניהו מוביל תהליך של הרס הדמוקרטיה. אתה יודע, כמובן שהליכוד כותבים דברים הפוכים לגמרי, שנתניהו פעל על פי חוק וכו'. השאלה הגדולה היא מה עמדת המדינה תהיה, שעמדת המדינה צריכה לייצג את שני הצדדים הללו למעשה. לצדד בחוקי היסוד. לא, עמדת המדינה... אבל יש לנו... כן, יש לנו גם את עמדת ראשי הממשלה, ראש הממשלה וראש הממשלה החליפי, ויש לנו גם את עמדתו של מנדלבליט. עמדתו של מנדלבליט נשמעה בישיבת הממשלה באופן די ברור, הוא אומר שהמינוי הוא לא חוקי. בצעקות אפילו נשמע. וברגע שהוא טוען שהמינוי הוא לא חוקי, ככל הנראה זה מה שיהיה גם עמדת המדינה. כן. מעניין, אז עמדת המדינה תלך לפי היועץ המשפטי לממשלה. ככל הנראה. ככל הנראה, זה בדרך כלל מה שקורה. יביאו גם את העמדות של גנץ ושל נתניהו. זה מעניין, כי יש פה עמדה של פוליטיקאי אחד, פוליטיקאי שתיים, פוליטיקאי שלוש קוראים ליועץ המשפטי לממשלה, ובסוף מה שהמדינה תביא זה את העמדה של היועץ המשפטי לממשלה. מה אני אגיד לך? שבכל זאת היועץ המשפטי לממשלה. זה מדהים. לא, עמדת המדינה צריכה לבטא... הוא לא באמת פוליטיקאי. אוקיי, בסדר. עמדת המדינה צריכה לבטא את עמדות הפוליטיקאים נבחרי הציבור. לא את עמדת היועץ המשפטי לממשלה, אבל כפי שזה מסתמן כרגע, לשם זה הולך. אברהם בלוך, אז כמו שאמרנו, הדיון ממשיך בשש, ואתה תמשיך כמובן לדווח בתוכניות הבאות כאן בערוץ. תודה. כל טוב. יכול להיות שמי שאמר לנו בשמחה שזה משחק חדש, או שהוא צריך לעדכן את רשויות, את מי שקובע, או שאולי זה לא בהכרח נכון. תראה, אני מניחה שכל אחד, גם ראש הממשלה וגם שר הביטחון, יעבירו את עמדתם לבגץ, כפי שאמר. אבל זה מדהים, עמדת המדינה... לא, אבל שם זה אנשי חוק שצריכים לקבל את ההחלטה. אבל עמדת המדינה, שוב, אנחנו נתקלנו לא פעם בזה, תראה, אם אתה בא על חברת הייטק, אני אעשה את זה קצר, כי אנחנו חייבים קצת פרסומות, אבל אם אתה בא על חברת הייטק, ואתה המנכ״ל, וליועץ המשפטי שלך בחברה, יש עמדה אחרת משלך מבחינה משפטית. הוא צריך להגיע למקום שלך ולייצג אותך, לא לייצג את עצמו. אותו דבר בממשלה הזו, ולמעשה... הפרדת רשויות, כל מיני דברים בסיסיים שלמדנו פעם. יועץ משפטי צריך לייצג את הממשלה, לא את עצמו, את הממשלה. ולכן מה שקורה כרגע, בבית המשפט, המדינה, מי שאמור לייצג נבחרי הציבור, הולכת לייצג את היועץ המשפטי לממשלה, שהוא פקיד בכיר ככל שיהיה, ולא את ראש הממשלה או את שר הביטחון, או שכן את שר הביטחון. זה כאוס. זה כאוס. ההפך הוא כאוס לא פחות גדול. אוקיי. אנחנו נצאים להפסקת פרסומות, אנחנו נמשיך לדווח גם בעניין הזה, כי כל הזמן נכנסים דיווחים. הפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרת. טוב.
טוב, חזרנו, צריך להגיד שיועץ המשפטי לממשלה שיגר את העמדה שלו שתוצג בבית המשפט. אני יכולה לקרוא את הסעיפים, אבל בשורה התחתונה נפל פגם בהצבעה וכו' וכו'. המינוי של השר אקוניס, ככה כותב, הייתה הצבעה של השר אקוניס. מאחר וכל שרי גוש כחול לבן הצביעו נגד הצעת ההחלטה, הרי שבהתאם להוראת סעיף 13א לחוק יסוד הממשלה, יש לראות בתוצאה כאילו היה שוויון בין הקולות, ולפיכך ההצבעה לא התקבלה. כלומר, מהמקום הקטן שלי, מותר לי לומר, יש פה איזה שינוי בעמדת היועץ המשפטי לממשלה. בעצם היועץ המשפטי לממשלה לא מוחה על כך שהעלו את השם של אקוניס, או ש... בעצם בסעיפים אחרים כן, אז, אבל הוא גם מוסיף, מאחר והיה התנגדות גורפת, נמנעים והתנגדות גורפת, צריך להסתכל על זה כאילו שוויון בין הקולות, בין כחול לבן לליכוד, ולכן ההצבעה לא עוברת. יש פה איזשהו סיבוב של ה... בוא נצא רגע קצת לתמונה הגדולה. כן. בשביל לספר לצופים מה יהיה בסוף, הרי למה הם רואים אותנו? הם רוצים לדעת מה יהיה בסוף. כן. את יודעת מה יהיה בסוף? התשובה היא כן. טוב, בסוף השידור, אבל תגידי להם. כן. תראה, הכותרת של ידיעות היום זה בנט ושר חוששים שנתניהו ירמה אותם. כן, אני חוששת שבנט מרמה את כולנו, אבל זה שלך, כן. לא יודעת איך אפשר. אני אגב חושב הפוך. אני חושב שבנט, בתוך הימים של המנדט של נתניהו, לא סתם עושה את ה... אני לא רוצה לקרוא לזה הצגה, אבל הוא לא סתם יותר מדי בקשר עם הצד השני. כן. כי הוא היה לפני שנתניהו קיבל את המנדט בקשר עם לפיד, והם דיברו, והם אפילו ניסו להסכים על דברים, והם הסכימו על פריטטיות, ושבנט יהיה ראש הממשלה הראשון. אז מה פתאום? אז הוא הולך לנתניהו, אנחנו במסגרת הימים של נתניהו, ואז משם הוא קורץ לצד השני, נורא מוזר לי. לי זה נראה איזשהו תרגיל שבסוף הוא ירוץ לזרועותיו הפתוחות של נתניהו. מדהים שאני חושב בדיוק הפוך ממך. לא מדהים, זאת אומרת, זה ברור. תשמע, בנט באופן עקבי, פעם אחר פעם, הסיר את כל הרחב, התנתק מהרחב, דיבר על... אני אפילו אזכיר לך שמתן כהנא באחת ההזדמנויות, אמר שהוא לא שולל שבעה עם ארץ בקואליציה, ואז הילד שקד נזקה לאולפנים ושללה את הדבר הזה. אז אני אומרת לך, באמירה, בתחושה, זה הכל נאמר, זאת אומרת, הכל ידוע, זה לא חדש וזה לא שונה. והנה אנחנו רואים את זה, כל מה שהם אמרו במערכת מערכת הבחירות קורה. בתחושה שלי ובראייה שלי, בשיחות שאני מנהלת, אני רואה את נפתלי בנט כבר חצה את הרוביקון, נפתלי בנט, גם אם היום בצלאל סמוטריץ... אז למה הוא בא לביבי, ולמה הוא מצביע עם ביבי, ולמה הוא אומר לביבי שהאצבעות שלו איתו? בתור מספר 10 במפלגת העבודה, אז אני אתן לך ככה טיפ, הוא פשוט רוצה להקשות עליכם במסע ומתן, הוא רוצה לקבל יותר. הוא רוצה לקבל יותר בפריטטיות, הוא רוצה לקבל יותר בממשלה. אגב, לא מן הנמנע שכל מה שנתניהו עושה עכשיו זה בשביל להראות לציבור מה זה פריטטיות. לאן מובילה פריטטיות. וזאת... דוגמה טובה לכאוס. ונפתלי בנט קודם שהוציא את התגובה שלו על הכאוס, זה בדיוק העניין הזה. תסתכל נפתלי בנט, תראה איזה כאוס הפריטטיות הזאת גורמת, לך תתמודד עם הדבר הזה. אפילו שר משפטים הם לא יכולים למנות. אז נתניהו באמת הלך היום, אחר הצהריים הוא הלך כמה צעדים קדימה מדי עם זה, כי הוא הרי רוצה עכשיו למצוא מישהו שיהיה ראש הממשלה הראשון, והוא באופן עקבי כל הזמן לא אמין. זאת אומרת, אפילו עמית סגל כתב היום, בצהריים... אפילו עמית סגל. אפילו עמית סגל, כן, לא מכוחותינו, הוא כותב, הדרך היחידה לממשלת ימין, שנתניהו יגיד בקולו, אני מוכן לפנות את הכיסא לשנה. אוקיי. אז תן לי לחלוק על עמית סגל באופן חד וברור. 30 מנדטים בחרו ליכוד, שאף אחד לא ימחוק את הקול שלהם. שאף אחד בדמוקרטיה הישראלית לא ימחוק את הקול שלהם. לא עמית סגל, לא אף אחד אחר. אני לא יודעת אם הוא נתן את זה כפרשנות או איזושהי אמירה, אבל שאף אחד לא ימחוק את 30 המנדטים שבחרו ליכוד ובחרו נתניהו, לא יכול להיות שבסופו של דבר את הדמוקרטיה הזאת יעבטו. ופשוט, אתה יודע, למה אני נזעקת? כי התחושה היא שכל שיח החרמות הזה, כל פעם באים ואומרים, זה מוחרם וזה מוחרם, ונתניהו כמובן מוחרם, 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 מוחרם. אנחנו מחרימים את מצביעי הליכוד. אנחנו מחרימים את כל מי שהצביע למחל בראשות נתניהו. להפך, נותנים, בואו תעשו ממשלת ימין גדולה, רחבה, יציבה, לארבע שנים. אני מדברת באופן מובהק על שיח החרמות. מה שקורה היום עם כל גוש השמאל, כן, הגוש שאת קורא לעצמו שינוי, ומה שקורה עם גדעון סער, זה שיח נורא והיום. אני חושבת שעוד יכתבו אלפי מאמרים על החרם, אתה יודע, קורא לזה הדוקטור ישראל הראשונה וישראל השנייה, על החרם הנורא הזה נגד מצביעי הליכוד. מעד מיליון מצביעים ועוד מיליון מצביעים באופן עקיף לנתניהו, לראשות הממשלה.
אבל המיליון מצביעים האלה, ואפילו יותר, אם אנחנו לוקחים בחשבון את המפלגות הימניות, יכולים בדקה להרכיב ממשלה, ממשלת ימין של 80 מנדטים, ממשלה מתפקדת. אם אתה מוחק את הראש. אני לא מוחק שום דבר קודם כל, אבל דרישה אני אומר... זו הדרישה של השמאל, לא שלך, אבל לא משנה, מה, של נבחרי הציבור. מה זה דרישה? אני מסתכל על הימין, אני מסתכל על כל בוחרי הימין, לא רק על המיליון של הליכוד, זה כפול לדעתי. כן, באופן עקיף זה מעל 2 מיליון. כן. נכון. אם אני מסתכל על 2 מיליון, מהזווית הדמוקרטית שלי, מנקודת הראות הדמוקרטית שאת מדברת עליה, הם צריכים לקבל ממשלה. ממשלה יכולה להיות רק אם נתניהו יזוז. נתניהו הבין שהוא צריך לזוז, הוא כמובן את בלפור רוצה להשאיר לעצמו. זאת אומרת, נתניהו מוכן לוותר על כיסא ראש הממשלה, ובלבד שיישאר בבלפור, אני לא הבנתי את זה. תן לי להגיע איתך לסוף הסיפור. לא תהיה הרוטציה הזאת. נתניהו לא ייתן שנה ראשונה. זאת תפיסתי. יכול להיות שאני טועה בגדול פה ונתבדה בעוד כמה ימים. אני לא רואה סיטואציה שנתניהו מגיע למקום הזה של רוטציה. אני חושבת שזאת תהיה גם טעות מבחינתו. אני חושבת ש30 מנדטים ועוד, אמרנו, מעל 2 מיליון מצביעים, אי אפשר למחוק את בחירתם, אי אפשר לעוות את הדמוקרטיה ולתת. אני אשאל אותך, ראש ממשלה עם 6 מנדטים, פוליטיקאים עם 6 מנדטים, יכול להיות ראש ממשלה? אז למה מרב מיכאלי לא תלך? מרב מיכאלי תלך, חכי. קדימה עכשיו, 7 מנדטים. היא תבוא, היא תהיה ראש ממשלה. אגב, אומרים ראש ולא ראשת, כי ראש זה איבר, נכון. כמו יד. יד ימינו, ולכן זה, אבל זה תיקון חשוב. נכון, לא ידה. ולא ידה, נכון. טוב, תשמע, האמת שבעניינים הפוליטיים, וצריך להגיד, כשנתניהו קיבל את המנדט לפני, היום זה עוד שבוע, אז 28, לפני 21 יום. כן, עשיתי את החשבון מהר. כל הכבוד. לפני 21 יום. הייתי מתעכב על זה רגע, יש לנו עוד דקה. לפני 21 יום קיבל את המנדט נתניהו. מישהו בתוך הפוליטיקה אמר לי, עכשיו הוא ייקח ספר 26 יום, ובימים האחרונים הוא יעבוד. אז ההכרעה תהיה בימים האחרונים, זו האמת, הוא עובד, הוא עובד. בפוליטיקה עובד, אבל ההכרעה תהיה בימים האחרונים, ולכן כל מה שקורה עכשיו, אבל הסיפור עם המשפטי היום, לדעתי סופר קריטי. סופר קריטי. סופר קריטי, אבל באמת צריך לראות את זה בראייה הגלובלית, ובמה יהיה בסוף. כי אם כל הסיפור בסוף יביא לבחירות חמישיות, כולנו אכלנו אותה. גיל ביילין, תודה רבה שליווית את השידור הזה. תודה לך. כאן ממשכן הכנסת, מחר נהיה כאן גם בשעה 16:00, עם זמן כנסת, כאן מהמשכן, אחרינו עודד מנשה.